הזוהר הקדוש, דף היומי, עומדים היום בעזרת השם, עומדים שין למד זין, שין למד חט, ובראשית כרך בית. ברוך השם, היום אנחנו נמצאים במירון, קצת לפני, היום ערב פסח, וזוכים גם פה במירון, ליד הרשב"י, ללמוד את הדף היום בזוהר, פעם ראשונה שלומדים פה דף היום בזוהר, ברוך השם, בעזרת השם שיהיה להצלחה. אנחנו לומדים היום מאות תף נון דלת. כך אומר הזוהר הקדוש. לבטר על בשלום, קודש ברכו בלבושים, למשחה. לבטר על בשלום, קודש ברכו בלבושים, למשחה איתן עם עיניים. ‫הדאו דכתיב כותנות אור. ‫מקדמי תאו וכותנות אור. ‫דאו משתמשים בו בילאים דלילה. ‫מגין דמלך הילאים אבו עתיאן, ‫ליתנה מהאון האורה. ‫הדאו דכתיב, ‫ותחסרו מעט מאלוהים. ‫וכבוד והדר תאתרו. ‫לאשת דחרדו כותנות אור. ‫לאור יתהני מניו ולא נפשי. תפנום דלת אסולה. לבטר אלביש, אחר החטא, הלביש אותה, קדוש ברוך הוא, בלבושים שהאור נהנה מהם, ולא הנפש. דהיינו, מה זה אור? הכוונה היא החיצוניות. הגיוני יותר שאדם ייהנה מדברים פנימיים ולא מדברים חיצוניים. הנקודה הפנימית יש לה, היא יותר זקה, ובמקום היותר זך מקבלים יותר אור. ופתאום קרה אחרי החטא שהם התלבשו, או הקדוש ברוך הוא הלביש אותם בלבושי האור, שזה גרם להם ליהנות מהחיצוניות ולא מהפנימיות. וזה שכתוב קטנות אור, אור עם עין, אמרנו לעמוד שין למתיים. בתחילה היו להם קטנות אור שהעליונים היו משתמשים בהם למעלה, כי מלאכים עליונים היו באים לאדם ראשון ליהנות מהאור של אדם ראשון, שהייתה הערתו עצומה וגדולה עד כדי כך שהמלאכים התבלבלו בו וחשבו שצריכים לעבוד אותו, עד כדי כך היה עצום וגדול במדרגתו. וזה שכתוב, תחסרו מעט מאלוקים, וכבוד והדר תאתרו. ואתה שחטו, וחטא צדד, ניתן להם קטנות אור, אשר האור נהנה מהם, דהיינו הגוף ולא הנפש. הגוף זה הנקודה הפרטית, ולא הנפש, תמונה פה כמובן הנפש השכלית, או הנפש האלוקית, שהיא זו שצריכה לייצג את הנשמה. שם כך, שכאשר אנחנו רואים בחיינו שאנחנו נהנים מהנקודה מהחיצוניות ולא מהפנימיות, זה בגלל החטא. אז כשאדם בא בטענה, אבל נהנה מזה, הוא חייב להבין שיש פה איזושהי שגיאה בתפיסה. מכיוון שההנאה שאנחנו נהנים מהחיצוניות, שזה חצי דבר, ואפילו שאנחנו יודעים שזה לא טוב ליהנות מזה, ואנחנו נהנים מזה, אסור לנו ללכת אחרי הטעות הנפשית הזו. אבל מה לעשות אם אני נהנה מזה? זה בדיוק הנקודה שאתה צריך להילחם בה. אתה יודע שאתה צריך לעשות מעבר למה שאתה נהנה. אז זה התורף של העניין פה. שלאחר החטא נתן להם קטנות אור. הפירוש אומר הזוהר שהם נהנים מהאור, דהיינו מהגוף ולא מהנפש. ואנחנו פירשנו מהחיצוניות ולא מהפנימיות. לכן אנשים, אם הם כל כך נהנים מלימוד של חיצוניות התורה, הם אומרים, אבל לא נהנה מלימוד פנימיות התורה. יש לומר להם, זה בגלל החטא. אז אתה לא נהנה, אתה צריך ללמד את עצמך. מי שנהנה יותר מהפרט ולא מהכלל, שזה נקרא גוף, זה בגלל החטא.
אי אפשר להגיד כך, הוא באמת אין לה יותר מהפועל. הוא גם רואה בזה יותר דבר חשוב. נהנה, הכוונה היא גם נהנה בידיעה. שגם הידיעה זה אור המלובש בקלי. תפנו נה. לבטר, הולידו ברא קדמה, ברא דזוה מהבה. טרין עתו על עד החבר, ויתאבת מיני. והוליד את טרין. דע נפק לזיני, ודע נפק לזיני. ואורר דולון התפרשו, דע לסתרה דע, ודע לסתרה דע. דע דמי לסתרוי, ודע דמי לסתרוי. תפנו מי, עשו לה. אחר זה, אחר החטא, שהתלבשו בכותנות האור, הולידו בן הראשון. בן הזוהמה של הנחש היה. מה זה הנחש? מה הצד שלו? צד החיצוניות. שניים באו על חווה, דהיינו אדם והנחש, ונתאמרה מהם, והולידה שניים, דהיינו קין והבל. זה יצא למינו של מולידו, וזה יצא למינו של מולידו. והרוח שלהם נפרד. זה לצד הקדושה, וזה לצד הטומאה. זה דומה לבחינתו, וזה דומה לבחינתו. דהיינו לצד שיצאו ממנו. אז אנחנו יודעים שיצאו קין והבל. אז הוא אומר שקין בא מהצד של הסתרה אחר. קין זה קו שמאל. וקין יצא לשמאל, והבל יצא לימין. אבל אדם הראשון הוא קו אמצעי, אז למה הבל יצא לימין ולא לקו אמצעי? מפרש בעל הסולם. שבזה, מה הכוונה ששתיים באו אליה? הרי מתאמרים, מתאמרים מזרע אחד, לא מתאמרים מבית זרעים. אלא מזרע אחד האישה יכולה להתאמר, או מאדם הראשון, או מהנחש. אז שואל בעל הסולם, שאלה מובלעת, מה זאת אומרת ששניים באו אליה? גם הנחש וגם אדם הראשון. אז מפרש אומר, שבזה שנשמעה להצעת הנחש, הטיל בה זוהמתו, ונתערבה זוהמת הנחש בגופה של חווה. זאת אומרת שהיא הייתה כלולה מהזוהמה הזאת. ונתערבה זוהמת החווה, סליחה, ואחר כך בא אדם עליה. ונבחן שנתאמרה משניהם. זה רק נבחן שנתאמרה משניהם. באמת נתאמרה מאדם הראשון. אבל להיות והייתה מעורבת הזוהמה של הנחש שלה. אז נראה שלי תמרה משניהם, מזוהמת הנחש ומקדושת אדם הראשון. כאשר אנחנו אומרים עיבור, כמו שלמדנו בעיבור נשמות הצדיקים, אז אנחנו אומרים שהעיבור הוא היכולת של מדרגה להתקלל, או להתקלל במדרגה אחרת. אני אומר אחרת ולא עליונה, כי אנחנו רואים שיש עיבור גם במדרגת הנחש. אז העיבור שנותן את הכוח כאילו הנוסף, או כוח אחר שנמצא במקום הזה, ועל ידי זה נותן לו איברים נוספים, איברים נפשיים נוספים. ואחר כך הוא נולד, כאילו זה טבעו שלו. זו המציאות המדוברת שנתעברה החווה מעל החש. אנחנו לומדים על עיבור, בגלגול נשמות, על עיבור של צדיקים. אדם שעושה מעשה, שעושה מעשים שדומים לצדיקים, הוא מתאמר, יכול להתאמר מנשמה של צדיק. וכתוב בשאר הגלגולים שהנשמה של הצדיק באה ועוזרת לו. מה זה עוזרת לו? מתאמרת בתוכו. כמו שנשמת הרי הקדוש התאמרה בבעל הסולם. בעל הסולם משיג סודות עצומים וגדולים, כאילו הופכת להיות לא לגמרי, אבל חלק ממנו. לכן זה הולך גם לצד השלילה, זה מעין השפעה של התקללות. קצת יותר, אבל זה מעין השפעה של התקללות. אז היא התקללה גם מהאדם הראשון וגם מהנחש. ותחילה יצא ממנה קין, שהיה מעורב בזוהמה דחיביה, בזוהמה של הנחש. ואחר כך, שכבר יצא הזוהמה מחווה, עם לדעת קין, יצא ממנה הכל בקדושת אדם הראשון. יצא, סליחה, הבל, בקדושת אדם הראשון. אז יצאו מן השניים.
אנחנו יודעים שזה ימין ושמאל. קין כנגד קו שמאל, כנגד הגוף. והבל כנגד קו הימין. תף נדבר. תף נדבר. לבטר. אנו תף נדבר. מסיטרה דקאין. כל מדורין דסיטרה דזיין אמבישן. ורוחין משדין וחרה שינתיה. מסיטרה דהבל. סיטרה דרך מהתיה. ולא בשלים. חמרת אב וחמר ביש. ולא התקרן בעדי. עד דעת השם. התייחסו מנעים. כל אינון. דרים בזכייל. עובי. איש כנענו. קין עתן קולים וחציפים ורשעים וחי ועל. תפון ואבא סולם. מצד קין באים כל מדורים של מינים הרעים והרוחות והשדים והמחשבים. דיינו. זה לא אומר שאין רוחניות בקין. קין הוא קו שמאל. אבל כל הצדדים הרעים כולל שדים, שזה מדרגה רוחנית, ומחשבים, באים מצד קין. קין זה קו שמאל. כאשר אדם וחווה נפרדו, דהיינו חווה נפרדה מאדם הראשון, אז אדם הראשון הפך להיות הימין וחווה השמאל. ברגע שיוצא מצד של חווה, יוצא מצד שמאל, אבל יכול להיות, להיות צד שמאל די קדושה. אבל אם יוצא צד שמאל עם עירוב הנחש, עם זוהמת הנחש, אז כבר יוצא שמאל שלא בא להתקשר לקדושה. ואז מה הוא שואל? מה הוא שואל? שמאל שלא מתקשר לקדושה? זוהימה, נכון. זוהימה, זוהמה. אז שואל מה העבודה הזאת לכם? לכם ולא לו. שוציא את עצמו מן הכלל. למדנו בזירנפין, שזירנפין הוא חגת תנאי, אבל התנאי, יחזרו למטה, שייך לבחינה התנוקווה. הנוקווה אחרי שננסרת מזירנפין, אז צד השמאל שייך לנוקווה, וזירנפין נחשב רק לחסדים, רק לצד ימין, רק למחזרו למעלה. אותו דבר עם אדם הראשון. נו, אני עונה על השאלה שלך ישראל. אז אנחנו רואים שכאשר אדם וחווה באים, או איש ואישה, שהם צריכים להיות כנגד ימין ושמאל, כשהם באים בזיווג דקדושה, אז הם יכולים להתקלל ולהוליד בן בקו אמצע. אבל אם לא, אז יכולים להוליד או ימין או שמאל. לא יכולים להוליד קו אמצע. והיות והזוהמה היא מפרידה, אז אם באים בזיווג מצד זוהמה, אז נוצרת הפרדה. ואז מה שנולד זה צד שמאל, כמו קין. אז מצד קין, שזה הקו השמאל החזק הזה, באים כל השדים והמחשבים. מצד הבל, שבעולם יותר רחמים, אבל לא בשלמו. בדומה ליין טוב, המעורב ביין רע. והעולם לא נתקן על ידו. למה? ראשית, לא ברור שהוא אומר שזה מסיטרה דרחמים. רחמים זה קו אמצעי. ולמה יאמר לנו שזה מקו אמצעי? הרי לכאורה צריך להיות שיהיה מקו ימין, מקו של חסד. אז הוא אומר שזה לא בשלמות. מדוע זה לא בשלמות? מכיוון שעדיין לא נולד שם. עד עברנו לעמוד שנמתחת עד שנולד שט והתייחסו אחריו כל הדורות של צדיקי העולם ובו נתייסד העולם ומכאן באים כל המחוצפים והחוטאים ורשעי העולם דיינו שיש לנו שתי מדרגות כאשר אדם הראשון בא להשתית
את העולם מהבחינה האנושית, אז הוא הוליד. מבחינת נשמות בני אדם לא האנושית, מבחינת נשמות בני אדם, הוא הוליד בית קווים, ימין ושמאל. העולם לא יכול להיות מושתת על ימין ושמאל. העולם יכול להיות מושתת רק על קו אמצע. והיות והולידו ימין ושמאל, אז אי אפשר להשתית את העולם, ואדם צריך ללמוד את זה גם על עצמו. כאשר הוא מוליד קו ימין, רק חסד, כל כולו השפעה, או כל כולו קבלה, אי אפשר להשתית כך את העולם. אי אפשר שהעולם יהיה בנוי או מזכרים לבד ונקבות לבד. צריך להיות משהו שהוא קו אמצעי. משט שהוא קו אמצעי, אפשר להשתית את העולם. הקו, אם אני בונה את זה על החשבון של כלל, שקו אמצעי זה כלל, ומזה יהיה לי פיצולים כדי לבוא לה ביחד, אז יכול להיות דבר אמיתי. אבל אם אני בונה את זה מראש, מבית קווים, מנפרדות, אז לא יכול להיות קיום לנפרדות. לא יכול להיות שהנפרדות תהיה עצם. ולכן כאשר האדם הראשון, האדם החווה, נולד משהו של נפרדות, של קין והבל, של בית קווים, לא מזה לא יכול להיות מושתת העולם. לכן העולם התחיל להיות מושתת דווקא משט. שט הוא קו אמצעי. לכן אומר, מקין של קו שמאל לא יכול להיות העולם. מהבל, עדיין הוא לא אמר למה, אבל לא יכול להיות העולם. הוא אומר, כי זה כמו יין טוב המעורב ביין רע. אבל אין פה יין משולב שיכול להיות יין טוב של קו אמצעי שיודע לערב בתוכו גם את השמאל. לכאורה, היה אפשר להרוג את קין ושיהיה רק ימין בעולם. אבל הוא אומר, זו קליפת ישמעאל, זה דבר לא אמיתי. כי אם אני אומר שיהיה רק ימין בעולם, רק השפעה, רק זכרים, היו הורגים את כל הנקמות בעולם, לכאורה יכול להיות טוב. אבל חז ושלום זה דבר רע מאוד. למה? מכיוון שהעולם חייב לומר שאם הבורא ברא את הבריאה, והבריאה זה הצד הנקבה שבעולם, אז הבורא לא התבלבל, הוא לא סתם ברא את הבריאה. אז צריך את הבריאה, צריך את האישה, את הנקבה בעולם. רק מה? צריך לדעת, להשתמש נכון בקשר עם הנקבה. צריך להשתמש נכון בקשר עם הרצון לקבל, שהוא צד הנקבה שנתן לנו הבורא. אם משתמשים בו באופן הראוי והנכון, אז אין דבר יותר יפה מצד האישה, מצד הנקבה, מצד הבריאה. למה? כי זה מה שמראה הבורא. אין בה פגם, לא צריך לעשות לה ברית, זה נתן הבורא. אחר כך כשאני בא להשתמש בקשר עם הבורא, שהזכר הוא בא לקשר, כי כל נקבה מתקשרת בזכר דרך צד הזכר שלה, לא דרך צד הנקבה. דרך צד הנקבה לא מתקשרים. אם אני רוצה להתקשר, למשל הלב רוצה להתקשר לשכל, שהלב זה צד הנקבה והשכל הוא צד הזכר, הוא לא יכול להתקשר לשכל רק מהצד הזה שהוא אומר, אבל אני משתוקק ואני רוצה וזה הכל, וככה אני אקבל. זה לא דרך של קשר, אבל אם יש שכל ברגש הזה, אז זה מקשר אותך להבנה. אותו דבר האישה מתקשרת לאיש דרך השכל שבאישה, דרך הצד ההגיוני שברגש, דרך זה מתקשרים. אותו דבר הבריאה כולה, הרצון לקבל מתקשר לא דרך החומר לבורא, אלא דרך הצורה. הצורה זה צד הזכר, איזה צורה? של בעלמת להשפיע. לכן דרך הצורה שבעלמת להשפיע שהיא צורה של זכר, דרך זה מתקשרים לבורא. תמיד הזכר מתקשר, נקבה לא מתקשרת. נקבה זה צד דין, נקבה זה צד מפריד. לכן, אם אנחנו רוצים להתקשר לבורא, צריך להתקשר לבורא דרך הימין. אבל אי אפשר לבטל את השמאל. צריך את השמאל, צריך את הנקבה, לכאורה צריך את קין בעולם, אבל שיהיה בו צד שיכול להשתלב. ובקין לא היה, הוא היה שמאל. ולכן אני צריך את שט. שט הוא קו אמצע. תפנו לזה. אמר רבי אלעזר, בשעת הדחב קין, רבה מסטפה בגן דחם הקרית. זילה משיריה מזיין, ועתיה לקטלה לי, אחד האדם בתשובה. מה יקרה אמר? אין גירשת אותי היום מעל פני האדמה, מפניך יסתר. מה אם מפניך יסתר? אלא יסתר מבניין הדילי. רבי אבא אמר, כדעת אמר, ולא הסתיר פניו ממנו.
ויסתר משה פניו, ועל דה ומפניך יסתר. נעינו פנים דילך, אהן הסתר, דלא ישגחו לי, ועל דה והיה כל מוציא יארגן. דפנו זין, הסולם. אמר רבי אלעזר, בשעה שקין חטא היה מתיירש, כי ראה לפניו מיני מחנות מזוינים שבאו להרגו. צריכים להבין שמדבר במדרגות עצומות וגדולות שאין לנו אפילו השגה בהן. קין היה בנו של אדם ראשון. וכשעשה תשובה, מה אמר? אין גירשת אותי היום מעל פני האדמה, ומפניך יסתר. והיה כל מוציא יארגן. דיין שנתיירה מפני המחלות הנעל שבאו להורגו. מה הפירוש של מפניך יסתר? הוא כי אמר, אהיה מוסתר ומוחרב מהבניין שלי. כי קין היה איש האדמה. וכיוון שגירש אותו מעל פני האדמה, אם ככה נתפרק כל הבניין שלו, ולא נשאר לו כלום בעולם. רבי אבא אמר, בפירוש הכתוב ומפניך יסתר, שכמו שכתוב ולא הסתיר פניו ממני, וכן ויסתר משה פניו. ועל זה אמר קין, מפניך יסתר. שאמר, אהיה נסתר מהפנים שלך, שלא ישגיחו עליי, ועל כן כל מוציא יארגן. וצריך לפרש למה שאמר קין, מפניך יסתר, הכוונה שקיבל על עצמו להסתיר את גרד החוכמה. דיינו, אם הוא יקבל את גרד החוכמה, הוא יודע שהוא יארג. ולכן הוא אומר, אסור לי לקבל יותר את גרד החוכמה. קבלת גרד החוכמה היא הרג. ולכן זה נקרא מפניך אסתר. פנים זה צד של חוכמה. וקין הוא קו שמאל. אם מקבלים את גרד החוכמה, אז עלולים למות. למה? כי גרד החוכמה אומר רצון של הפרטיות של האדם. ועל זה אני רוצה להנות. הבין שחטא, הבין שקו שמאל זה דבר רע, כשהוא עומד לבדו, ולכן ידע שצריך להלמיך עצמו. וזה סימן לנו שכל מי שחוטא, ידע שבמקום לחפש תירוצים למה הוא צודק, יותר טוב שיבין שהוא צריך להיסתר. לא לקבל באותו זמן את האור, אלא הפוך, לוותר על האור, לתקן את עצמו, ואחר כך לקבל את האור. וזה מה שאומר, קין, זה מה שעשה. הדברים פה קצרים מאוד, שזה מאמרים גדולים שצריך לדבר מזה, אבל זה לפי זמננו. אז אתה שואל, ומה עם אבן? מה הטעות של אבן? למה אפשר להשתית את העולם על אבן? כי אבן הוא רק ימין. וימין שלא בא לתקן את השמאל, הוא רק מתערבב איתו, מתערבב איתו בלית ברירה כי הוא קיים בעולם, אבל לא מתקן אותו. אז למשל הדתיים, יכולים להתערבב עם החילוניים, אבל לא לבוא לתקן אותם. והוא אומר, לא מספיק להתערבב, צריך להתקלל. להתקלל הכוונה היא שצד התור, שהוא הימין, יבוא ויסכים אפילו להוריד מעצמו, להוריד מעצמו כדי להתקלל עם עצמו. הרבה פעמים בן אדם דתי למשל, יגיד, מה פתאום שאני עם החילוניים? הילדים שלי התקלקלו, לכאורה הוא צודק. מצד שני, אם הוא לא יתערב עם החילוני, איך יגיע איתו לשלום? הוא אח שלו. מה הוא יעשה איתו? מה הוא יוותר עליו? דומה שיש לי יד, עכשיו לא בסדר. אז אם היא רקובה לגמרי, היא תיצור לי נמיד מכל הגוף, אני אקטע אותה, אין לי ברירה. אבל אם היא קצת חולה, אני חייב לתקן אותה. יד ימין תשאר רגע, למה אני אתקן אותה? אני בסדר. אבל אם אנחנו מבינים שאנחנו גוף אחד וכלל אחד,
אז יד ימין תעשה מאמץ גדול ומחשבה גדולה, תשקיע איך אפשר בכל זאת להתחבר. אבל לא עניין אותו להתחבר, עניין אותו הצד שלו. כי הוא ימין, ימין בלי שמאל. ולכן צד הימין, צד הנשמה, צד הרוח למשל, הוא לא יכול להגיד, אני לא מעניין אותי מהמעשה, אני רק פנימיות, לא מעניין אותי חיצוניות. צריך גם את הצד החיצוני. ולמה כל זה? כי הבורא ברא את הבריאה. ואם הבורא ברא את הבריאה, אז הבריאה היא חשובה. לכאורה היה אפשר להיות כזה רוחני, מופשט, לא מעניין אותי הצד הפרקטי, אי אפשר. ככה לא בונים עולם אמיתי. לכן מהבל לא יכול לבוא, היה התיקון הזה. משט, שהוא קו אמצעי, יכול לבוא התיקון. כי שט אומר, צריך להחליט ביניהם, אומנם אני לא מצליח בצורה מלאה, זה קו אמצעי הוא קו קצר, אבל זה הכיוון. ולאט לאט, עד שמשט, דור עשירי, הגיע נוח, ומנוח הושתת ג' קווים כנגד שם חם ויפת, ודור עשירי מנוח בא אברהם אבינו, שהתחיל להשליט את העולם על דרך קו אמצעי שבנוי בקדושה. ואז יצר עם ישראל. כן. אמרת על משה, אנחנו אומרים מצד אחד שהוא שייך לנשמת עבד, מצד שני אומרים שהוא קו אמצעי, אנחנו גם אומרים שכל הצדיקים באו משה. כן. רק מתקלל מי, הוא לא עבד, משה. רק מתקלל מנשמת עבד. נשמת עבד התאמרה בו, שהימין אצלו היה חזק. זאת אומרת שזה השפיע עליו כמה קרבים בצורה מאוד חזקה, הימין של העולם השפיע עליו, אבל הוא לא היה הבל, הוא לא היה גלגול ישיר רק של הבל. היה בו גם מצד מצדדים אחרים, שגם אותם היה צריך לתקן, כי כעובדה היה לו רק מהדעת העליון. והיה בו גם מצד השמאל. שאלות חזרה. שאלה ראשונה, מה הפירוש שהלביש הקדוש ברוך הוא את אדם וחווה לאחר החטא בלבושי אור? שאלה שנייה, מה הכוונה ששניים, דיינו הנחש והאדם, באו על חווה? ומה היו בתוצאות של מעשה זה? שאלה שלישית. מדוע אין העולם יכול להיות מושתת מקין ולא או מהבל? שאלה רביעית, מה מורה שקין חזר בתשובה, או מה הייתה תשובתו? על פי רבי אלעזר ועל פי רבי אבא. עכשיו, נלמד את זה עוד פעם קצת.